וואו, קשה להסביר את קשה להסביר את השביעי באוקטובר במילים. אני התעוררתי לאזעקה אני רוצה להגיד 7:30 בבוקר, 7 בבוקר. חברה שלי בטלפון, היא אומרת לי, אתה לא מבין מה קרה, יש איזה משהו, אירוע ענק. אתה יודע, עוד לא ידענו את לא הבנו את הסדר גודל של האירוע. ומאז, אתה יודע, זה פשוט, כאילו, זה לא אמיתי, באמת. קשה לי לתאר את זה במילים, את התחושות אז, ואת התחושות אפילו היום, שנה אחרי כמעט. החיבור של הפועל ירושלים עם הקהילה והמשפחה של עיר, שבפרט, אני חושב מיוחד, אתה יודע, אין הרבה דברים כאלה, לפחות אני לא נתקלתי. המשפחה עצמה מדהימה, אתה יודע, ליווינו אותם ברגעים הכי קשים, וכל הקבוצה ניסתה לתמוך בהם כמה שאפשר במהלך כל השנה הזאת, בחוסר ודאות, בקושי, בדבר המטורף הזה שקרה להם. ופשוט ניסינו לעשות כל מה שאנחנו יכולים כדי להיות איתם, אתה יודע, לשמוע אותם בהספד שלהם לפני הלוויה ולראות אותם, זה באמת היו דברים מטורפים, אבל אנשים כל כך חזקים, אני לקחתי מהם את החוזק שלהם, כאילו, ואת היכולת שלהם, אני מאמין שהם יצליחו לעבור את זה, אנחנו נצליח לעבור את זה ביחד. קשה להסביר את זה.